2 הרוגים ו3 פצועים קשה, 5 פצועים נוספים נפגעו מיריות במועדון של הקהילה ההומו-לסבית ברחוב נחמני בתל אביב, רחוב נחמני 28, פינת אחד העם. על קו הטלפון עכשיו כתבנו דורון הרמן. בשלב הזה אנחנו יודעים מדיווחים רשמיים שמדובר ב4 פצועים קשה באירוע הירי הזה, 6 פצועים נוספים. אנחנו לא יודעים כרגע לדווח לכם על אופיו של תקרית הירי הזאת. ייתכן שמדובר באירוע על רקע לאומני חבלני, אבל הדבר הזה נבדק ממש כרגע. אילן גורן, אתה נמצא בזירת האירוע גם כן. כן, רומי, שלום לך. אני יכול לתאר לך את המחזות מן הרחוב. כאשר אני יצאתי מהבית, אני גורר כאן בקרבת מקום, אנשים פשוט נמלטים במורד הרחוב בריצה, ריצת עמוק אפשר לומר, ריצת בהלה גדולה. לפי תיאורים שאני שומע כאן מאנשים שהיו בסביבה, היורה היה רעול פנים, ככל הנראה באיזשהו סוג, צריך לסייג את זה, אבל ככל הנראה באיזשהו סוג של מסכה, אולי מסכת סקי, לא ראו את פניו. הוא היה חבוש באיזשהו כיסוי שכיסה את פניו, ניגש אל הבניין, ויושבי בית הקפה מספרים שהוא ירה משהו כמו לפחות 10 יריות. הם שמעו יריות רבות, אנשים נמלטו כאן אל חדרי מדרגות, טיפלו בפצועים ממש בחדרי מדרגות. צריך להסביר, זה הלב השוקק של תל אביב והמאוד נינוח בדרך כלל. בתי קפה, מסעדות, כל המקומות האלה פשוט התרוקנו בריצת בעתה מיידית. אנשים נמלטו ממש במורד הרחוב לכיוון